איך נראים החיים שלו לפני ואחרי שהפך לכוכב? בטוח שלא קומסי קומסו. לפני? הייתי הולך ברחוב בלי שיצעקו סטפן מה יש לך שם. זורם עם המון דברים למרות שלא אמור לזרום איתם. לפני? הייתי עומד מחכה לאוטובוס קו 72 עם הקדילק בום בום, כולם פותחים עליי עין. אבא דואג, שואל אותי מתי תלך לעבוד. מתי? אבא לוחץ, תגיד לי מתי, תביא לי כבוד. ואחרי? הבאתי כבוד ועם כל הכבוד יש מחיר שזה בא. מילד מוכר ממתקים מחברתי למכור את השממה. מהלכים שדים מכל הצדים, ביט שם סטרדי. כלום לא השתנה כאן אצלי בלב. מסכה עליי ככה אני חי ביט שם סטרדי. מגרד את הסריטה גם אם זה כואב. לפני הייתי סתם קושי, עכשיו אני קושי עם גוצ'י. סטר, צ'ק, פלקס, לפני הייתי סתם קושי, עכשיו אני קושי עם גוצ'י. סטר, צ'ק, פלקס